שוקי, יש לי משכנתה, ולא רק שהיא לא ירדה הסכום שלה הכללי, הוא עלה. לא יאמן, למה זה קרה? אוקיי, סביר מאוד להניח שהמשכנתה שלכם צמודת מדד. לא סביר מאוד להניח. אם המשכנתה, הקרן לא ירדה, זה צמוד מדד. אני אתן לכם דוגמה פשוטה, כך שאפשר יהיה להקיש גם על המשכנתה שלכם. נניח שלקחנו לפני שנה משכנתה של 1 מיליון ש"ח, כל המשכנתה בריבית קבועה צמודה, או החלק של הקבועה צמודה, נניח 1 מיליון ש"ח, ב3%, ריבית טובה, יחסית ל-30 שנה. ההחזר החודשי ההתחלתי אמור להיות פה באזור 4,200 ש"ח, על מיליון ש"ח ב3%. לאחר שנה, אנחנו פחות או יותר, אם המסלול הזה היה בריבית לא צמודה למדד, אני מניח שהיינו רואים קיזוז בקרן, ובעצם של 2%. בערך היתרת קרן שלנו הייתה אמורה להיות ב-980,000 שקל. אבל, מכיוון שהייתה אינפלציה נניח של 4%, בעצם אם קיזזנו 2%, הייתה אינפלציה של 4%, זה אומר שאנחנו בפלוס או במינוס, תלוי מאיזה הזה של 2%. זה אומר שיתרת הקרן שלנו אחרי שנה כבר לא תהיה מיליון שקלים, היא תהיה 1,020,000, 2% יותר גבוהים, אוקיי? וכך הלאה. ככל יש לי הצמדה למדד, הקיזוז בקרן שלי עולה על ידי המדד. כשהמדד יחזור לממדים נורמליים, שיעבור המון זמן, אז נתחיל לראות גם ירידה בקרן. זו הבעיה במסלולים צמודי מדד בתקופה של מדדים גבוהים יחסית.